שלום רבי עזרא. שלום. היום נדבר על חומצת אמינו היסטידין. ספר לנו מהפרטיה. גופנו מסוגל להמיר את חומצת האמינו היסטידין בעת הצורך לחומצה גלוטמית וביוטין, שזה ויטמין B בעצם. היסטידין אינה חומצת אמינו חיונית למחצה, משום שמבוגרים מסוגלים לייצרה בכמות מספקת, אך ילדים ותינוקות אינם מסוגלים לייצרה בכמות מספקת. חומצת האמינו היסטידין היא מקדמת להיסטמין. בפעילות ההיסטמין גורמת להרחבת כלי דם, לכיבוץ השריר החלק, הנוצר כתוצאה מתגובה של תאי מערכת החיסון ותגובה אלרגית. כלומר, אנשים שיש להם אלרגיה, למשל כמו אסמה, או אסמה פעילה, או מחלה אחרת אלרגית פעילה, אז מתן של היסטידין יכול להחריף את המצב לעתים. יש לציין שחומצת האמינו היסטידין חשובה ליצירת תאי דם לבנים ואדומים. כלומר, היא גם מסייעת למנוע את אנמיה וגם מסייעת לחיזוק מערכת החיסון. היא מהווה מקור להיסטמין, כפי שציינתי, וזאת בנוכחות מספקת של ויטמין B3 וB6. כך היא משפרת את גם כן יצירת חומצת הקיבה, ואז למי שיש בעיות בעיכול, או עיכול קשה, או עיכול חסר, כתוצאה מחומציות נמוכה בקיבה, וגם כך יקלוט פחות מינרלי, כגון ברזל, מגנזיום ואבץ, אז ההיסטידין יכולה לסייע לתהליך הנעל עקב יצירת חומצת קיבה בצורה תקינה. האם קיימות התוויות נגד תכשירים אחרים? קונטרה-אינדיקציות עם חומצת אמינו היסטידין, אז זה בעיקר מחלה שנקראת סכיזופרניה, שמלווה ברמות היסטמין גבוהות, היות והיא מקדמת להיסטמין. הקדמה של זמן הווסת במינון של 4 גרם ומעלה עשויה להתרחש, שפיכה מוקדמת בגברים כאמור, מקושרת עם רמות היסטמין גבוהות בדם. יש לציין שלא דופו תופעות לוואי עם השימוש בהיסטידין, אך אנשים שלוקים במחלות כליות או כבד צריכים לצרוך כמויות נמוכות יותר או לא גבוהות של היסטידין, ואם הם רוצים הם צריכים להתייעץ באיש מקצוע, ברופא. מנות גדולות של היסטידין יכולות לגרום לשפיכה מוקדמת לעתים, להפחית את רמת האבץ, את רמת המינרל אבץ בגוף, ואולי גם לעורר תגובה אלרגית כמו שציינתי, כגון אסתמה, בעקבות עלייה ברמות ההיסטמין. אילו שימושים רפואיים יש להיסטידין? שימושים רפואיים לחומצת האמינו היסטידין, אז הם בעיקר למצבים של אלרגיות, במצבים מסוימים, דלקות פרקים, כיבים עיכוליים, כלומר כל מיני בעיות עיכול, קטרקט, ירוד בעין, בעיה של החירות העדשה, טרשת נפוצה, מולטיפל סקלרוזיס, מה שנקרא, הפרעות שמיעה, שעל רקע עצבי, על רקע נוירולוגי של חיזוק, עקב חיזוק המיאלין, היא מאזנת מצבים של יתר לחץ דם, עוזרת להגן מפני קרינה, מסייעת לניקוי מתכות כבדות ורעילות, ולעיתים גם בשיפור תפקוד המיני מסייעת. מקורות במזון לחומצת אמינו היסטידין הם בעיקר מעולם החי, כגון ביצים, בשרים, קטניות, נבט חיטה ומקור טוב וגם שימרי בירה. אתם מוזמנים לעשות לנו לייק, לשתף את החברים שלכם. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותנו בתגובות.